בעזרת השם יתברך, אני רוצה לספר לכם מה זה כוח של תפילה. כל אחד מאיתנו מבין שמועדון זה המקום מספר אחת להידרדרות רוחנית חמורה ביותר. מה עושה קבלן? מה עושה קבלן יהודי חרדי שומר תורה ומצוות, שבונה בתים, בונה בניינים, ויום אחד הוא מקבל הוראה לבנות באחת הערים מקום, ואומרים לו שבמקום הזה הולך להיות דיסקוטק מועדון, השם ירחם. הוא רק שומע את הדבר הזה, זה הפרנסה שלו, מה יכול לעשות? הוא ניגש לאחד מגדולי הדור ושואל אותו את השאלה הזאת. ספר לנו הרב צבי נקר, אותו קבלן ניגש לאחד מגדולי הדור ואומר, כבוד הרב, מה אני הולך לעשות? במקום הזה יהיה פריצות, יעשו עבירות, מסיבות של טומאה, השם ירחם. איך אני יכול להיות שותף לבנות מבנה של פשע ושל חטאים? שאלה עצומה, אה? מה גדול הדור יענה לו? אומר לו גדול הדור, תגיד לכולם שאתה בונה את המועדון, אבל בתוך הלב תתפלל שהמקום הזה יהיה בית מדרש. ושאתה מתפלל, תחשוב על זה, המקום הזה יהיה בית מדרש. ושאתה בונה, אתה מדמיין שאתה בונה בית מדרש. האדריכלים תכננו מועדון, אבל אתה בונה. אז אתה תחשוב שאתה בונה בית מדרש. כולם יחשבו שאתה בונה מועדון, אבל אתה מתפלל שיהיה פה בית מדרש. מה אתם אומרים? עבד או לא עבד? תקשיב לסיפור. טוב, אז תראה, ברוך השם, מאמינים בני מאמינים. בוא נשמע את הסיפור. הקבלן בונה את המבנה, והוא אמור להיות סוג של מועדון. מגיעים אנשי המקום, שרוצים לרכוש את המועדון, מגיעים, ואומרים, בוא נראה, מה זה המקום הזה? אין פה אנשים, אין פה זה, מי יבוא לפה? איזה בניינים יבואו לפה? בקושי המקום הזה יהיה ריק. הם אומרים, אנחנו מוותרים על זה ואנחנו מוכרים את המקום. ומי קונה את המבנה? קבלן. אברכים הגיעו לשם, קנו את המועדון ופתחו שם ישיבה. נו, מה היה מאחורי הקלעים, אומר הרב? איפה הארון? מחשבה אחת שנקראת תפילה. כוח של תפילה. כוח של תפילה בכוחה לשנות עולמות. לשנות מועדון לישיבה. לשנות מגרש לבית מדרש. פעמים רבות קורה לכל אחד ואחד מאיתנו שיש לו מחשבות והתלבטויות. צריכים לנו לדעת שיש לנו מתנה שנקראת כוח התפילה. אתם כל כך מקשיבים יפה ושומעים מה זה כוח של תפילה, אז אני חייב לספר לכם עוד סיפור שהוא ככה מה שנקרא בראי התקופה. זה מחזק אותנו. העניין של תפילה, כן, אנחנו רואים מה זה תפילה. איך התפילה היא משנה את הדברים, איך התפילה היא הופכת עולמות. עד כדי כך. מלחמת יום כיפור. מלחמה קשה מאוד. מלחמת יום כיפור, שני חברים. מלחמת יום כיפור, שני חברים. רגע, אני אמצא את הסיפור הזה. סיפור שחייבים ככה לראות אותו מבפנים. איפה הסיפור הזה? הנה. מלחמת יום כיפור. יום השלישי למלחמת יום כיפור. סיפורים אמיתיים כל הסיפורים האלה שאני אספר לכם. הלל אונסדופר וארי גנסנר, שני חיילים דתיים בסדיר, חובשי כיפות, כנראה גם למדו דף היום באותו זמן, כן, אפרופו, נשלחים מעמדה הצפונית של מוצב. ואיפה המוצב הזה נמצא? סמוך לתעלת סואץ, איפה שנמצאים המצרים. הם מגלגלים שיחה ביניהם, אני מקצר לכם, מעלים זיכרונות משותפים מהישיבה, ומתחילים ככה לחשוב, תראה כמה אבדות יש לנו. לצערנו במלחמת יום הכיפורים, תראה כמה הרוגים, תראה כמה פצועים. אנחנו פה כמעט לבד, לא נשאר פה יותר מדי. מה נעשה? הם החליטו באותה שעה, בוא נקרא תהילים. בוא נקרא תהילים, יום כיפור היום. מלחמת יום כיפור, יום שלישי למלחמת יום כיפור, אחרי יום כיפור, בוא נקרא תהילים. עוד מעט שמחת תורה. תהילים? אומר לו, אין לי ספר תהילים פה. מה עושים? אריאל, תקשיב מה זה כוח של תהילים. אין לי פה ספר תהילים. מה הוא אומר? פסוקי דזמרה אתה יודע? מה יש פסוקי דזמרה? תהילים, נכון? בוא נתחיל להגיד פסוקי דזמרה. הם מתחילים להגיד פסוקי דזמרה ומזמרים, ופסוקי דזמרה, אתם יודעים שזה מחריד את כל הקוצים, את כל השושנים. ובעוד שהם מתחילים לקרוא תהילים, גם צריכים לשמור, אז הם מחליטים לעשות, אתה תקרא פרק, אני מתי מסתכל לראות מה קורה. אחרי זה אני אקרא פרק, אתה תסתכל, וכו' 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 ככה. ואז ת
תוך כדי הדברים הם מתחילים לשמוע קולות של טנקים שמתחילים להתקרב. המצרים מתחילים לחדש התקפות על המוצב, מפגיזים אותו באש ארטילרית, מנסים לחדור ולהגיע למוצב הזה. פתאום ארי זועק להילל ואומר לו, הילל, בוא תראה מה קורה. הילל רץ ושערותיו סמרו. מה הוא רואה? שיירות של טנקים ומסעיות נעים לכיוון המוצב שלהם? ואין, של המצרים. ואין שום דבר שיחסום עכשיו את הדרך. הם מתחילים לחשוב, רבותיי, שזהו, זה הפרק תהילים האחרון שלהם. הם מתחילים לחשוב ומתחילים להספיד ואומרים, יור בית החוש הישיבה יבוא לנחם, שמשמור. עד כדי כך הם מתחילים כבר, תראו מה זה מחשבות של חיילים באותה שעה שהם יודעים שזה הרגעים האחרונים, חס ושלום של החיים. פרק תהילים נוסף. איזה פרק תהילים? למנצח מזמור לדוד, יענך השם ביום צרה, שגבך השם אלוקי יעקב, ישלח עזרך מקודש, ומציון יסעדך, זכור כל מנחותך, עבור אותך ידע שני סלע, ייתן לך חלבביך, וכל הצדיך ימלא, נרננה בישועתך, שם אלוהינו נזכיר. נכון? אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר. הוא מצטמרר. הוא מצטמרר, מה זה המזמור הזה? איזה כוונה? השם הושיע, המלך יעננו ביום קורנו, ריבונו של עולם, אתה תביא לנו ישועה. פתאום, הם שומעים פיצוץ אדיר, הם רואים את הטנק עולה ככה בלהבות קופץ, המסעית גם כן נלתה בלהבות, וכל השיירה הזאת שהייתה מאחורי הטנקים, מתחילה לנוע אחורה, לברוח. תוך כדי שהם נעים אחורה, השיירה המצרית נפתחת אש לעברם. טה-טה-טה-טה-טה-טה. לא לעבר המוצב, אלא לעבר הטנקים ולעבר המסעיות ולעבר השיירה של המצרים. השיירה המצרית מחזירה אש בחזרה. הם מסתכלים, הם לא מבינים מה קורה. מי זה? מה מי מו? מאיפה זה? מה התברר? אתם יודעים מה זה דוץ? והפעם דוץ, הפעם דוץ של המצרים. קודם כל, המצרים הטמינו שדה מוקשים שם, באזור של המוצב. הטנק של המצרים עלה על המוקש, ועלה בלהבות, השתבח שמו. ותוך כדי, המצרים חשבו שזה של הישראלים, של היהודים. הם מתחילים לראות לעברם, דוץ! בין המצרים למצרים, השתבח שמו, שתמיד יהיה דוצים. אצלם, אצל אויבינו ושמנו בכל מקשה רעתנו. והם מתחילים להפגיז אחד את השני. והם, הלל וארי, יודעים דבר אחד. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר. הם הקרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. השם הושיע המלך יענן ביום קוראינו. אמר, הנה, עכשיו אני מבין מה זה, השם יילחם לכם, ואתם תחר ראשון. זה כוחה של תפילה, לבטל גזרות קשות. יהיה רצון שגם אנחנו, בזכות התפילה, הקדוש ברוך הוא יבטל גזרות קשות מעל כל עם ישראל. גזור עלינו גזרות טובות. ישמור על כל חיילינו, מכל צרה ומצוקה. כל נגע ומחלה, ויחזרו כולם לביתם, בריאים ושלמים. עבודתו יתברך, אמן כן יהי רצון. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה, בעזרת השם, קבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.